אני יודעת שיש המון המון שמתנדבים לקשישים ועוזרים, אבל כאן רצינו לעשות משהו נורא מאורגן שנקרא חיבוק לקשישים, שזה מעבר מעבר לזמן של פסח. כי הרי אז דיברנו כבר שהמצב הזה יימשך ויימשך, אנחנו לא יודעים מתי באמת לקשישים גם יהיה מותר לצאת. זה סיפור של שמירת החיים שלהם. ואנחנו מדברים על הקשישים שאין להם משפחה, ילדים ונכדים שתמיד באים ומתקשרים וזומים וגם שמים את החבילות עם הרבה דברים, אבל גם עם הרבה אהבה מעבר לדלת. אנחנו מדברים על כאלה שאין להם. ורצינו שזה יהיה מבצע ארוך שגם כולל כאילו רישות של כל קשיש או קשישה או קבוצה. יש אחד או שניים או שלוש מתנועות נוער שהם באופן קבוע איתם. אז בואו ננסה לחשוב יחד אם זה קרה או אם זה לא קרה, מה צריך לעשות. או אני מאוד מברכת את בני עקיבא ואת הנוכחות שלכם כאן. יש עוד תנועות נוער שהתגייסו, כי דווקא רצינו שזה יהיה כללי, שישקף את כל חלקי העם. אנחנו רוצים גם משהו שמחבק ומאחד את כולם. התהליך הזה התחיל בעצם בפנייה של חיים ביבס, שיתוף פעולה עם קהל מועצת תנועות הנוער בישראל, כשהוא מיידע את כל המסכלים של התנועות למיניהן, הצופים ובני עקיבא והנוער עובד והלומד, כל התנועות, לקחת חלק בפרויקט המדהים הזה. לי יש שתי נשים מקסימות ממש, אני מתקשרת להן ככה, משתדלת פעמיים בשבוע, ואני ממש מרגישה שאני גם מחברת מזה. יצא משהו טוב מהקורונה הזאת, כי הצלחנו להכיר אחת את השנייה, ובאמת אני ממש נהנית לדבר איתה, וחצי שעה ביום שמתקשרים, נשמע קצת מה קורה, מה נשמע, וזה ממש עושה לאנשים פלאים. למעשה, גם ללא הקורונה, היה צריך את זה ולא עשינו את זה. נכון. ולכן, זה לא משנה כמה זמן זה ייקח עוד הקורונה, נכון. בכל מקרה, זה שירות נהדר לתושבים, ואם עשה משהו טוב מגפת הקורונה הזו, שהיא נתנה לי, לפחות בעיריית ירושלים, זה לאתר את כל הקשישים, עם הטלפונים המדויקים שלהם, עם הכתובות שלהם, עם האנשים שכבר הם התחברו אליהם, וחד משמעית צריך להמשיך את זה, ובגדול. אני רק רוצה לחזור שוב לנקודה, קצת טכנית, כי מאוד חשוב לי שהיא תהיה מעבר לה, דווקא בגלל שאנחנו הולכים, ואני מאוד שמחה, ומה שמשה אמר כל כך יפה, שאתם כראשי רשויות, ובטח חיים אתה מודע לכל זה, בעצם זה היה הזדמנות לאסוף במיפוי של הקשישים, של הכתובות, של הטלפונים, של כל מי, בעיקר של אלה הבודדים, זה חשוב לנו מאוד. כי מי שיש להם ילדים מאוד תומכים, נכדים מאוד תומכים, פחות צריכים אותנו, אבל יש הרבה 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 בודדים. יש גם כאלה שיש להם משפחה, אבל המשפחה, לצערנו, לא עלינו, אנחנו מכירים דברים כאלה, גם לא כל כך בקשר, ושהם די לבד. אני חושבת שזה מבצע שצריך להיערך לתמיד, ואם באמת יש מתנה נהדרת מהקורונה, זאת המתנה. אני בהחלט מתרשם מהפרויקט הזה, מחבקים את הקשישים וגם דואגים לקשישים, זה חשוב מאוד. ברגע שמדברים על הרבה זמן, צריך הרבה אנשים, צריך הרבה אנשים, וצריך אולי לצמצם עד למינימום את אלה שנמצאים במגבלה הקשה ביותר, כי זה כשם שאנחנו עושים את השיקול של המשק, של מקומות העבודה, אבל אנחנו יודעים שאנחנו מאזנים בין צורכי הבריאות לצורכי הכלכלה. פה הייתי אומר, אנחנו לא רוצים לפגוע בבריאות, אבל צורכי הנפש גם הם גדולים.